פקטו. משה רדמן, ערב טוב. ערב טוב. אני רוצה דווקא להתחיל איתך מסוגיית תל אביב, כי בזמנו גורמים במחאה מתחו ביקורת על אורנה ברביבאי שרצה מול חולדאי. אמרתם שזה בעצם פיצול המחנה וצריך להתאחד, תקפתם את יש עתיד. השאלה אם לא תתקלו בדבר הזה בכל עיר שבה יש אינטרסים פוליטיים למפלגות ליברליות כאלה ואחרים, ומה שנקרא, לא תבואו שם בטוב על כל אינטרס, וזה אולי רק ייצור עוד יותר מחנאות. ראינו כבר מה קרה בבחירות הארציות, שמפלגות העדיפו את האינטרסים האישיים הפוליטיים שלהם על פני האינטרס הכללי. ראינו במקרה של האיחוד של מרצ והעבודה, במקרים אחרים. אני מאוד מקווה שלא נראה את זה. ספציפית בתל אביב אין באמת מועמד שהוא לא ליברלי, ולכן שלושת המועמדים, זה לא כל כך משנה למחנה הליברלי מי ביניהם ייבחר, אבל בערים אחרות, כמו רחובות, כמו חדרה, כמו גדרה, כמו קריית גת, כמו הרבה ערים שאנחנו מתעסקים איתן, זה מאוד מאוד משמעותי, ולכן אנחנו גם קוראים למועמדים, ועובדים בזה המון, וגם קוראים לראשי סיעות האופוזיציה להיות מספיק אחראיים, ולא לחשוב שזה חשוב עכשיו אם יש רשימה מטעם כחול לבן או מטעם יש עתיד, זה לא מעניין. בסוף מעניין טובת המדינה בארצי ובעירוני, וזה אחת הסיבות שעשינו את מה שעשינו היום, כדי להעביר להם שאנחנו הולכים לעבוד כדי לאחד, ואם לא נצליח אז גם להפעיל לחץ כדי להתאחד, כי אין דרך אחרת, אנחנו לא יכולים להפקיר את התושבים. אבל מה המהלך הכללי? בזמנו דיברו אנשי היפרדות על זה שכוח מוניציפלי הוא מאוד חשוב בשביל ליצור קואליציות ליברליות, ואז לתת בלוק לניסיונות הדתה והשתלטות עירונית כזו או אחרת, כגוש אחד ליברלי, שזה אולי ההתחלה הפרקטית לתהליך היפרדות דה פקטו, אתה יודע, כי על זה דיברו הרי גושים ליברליים שהתנהגו אחרת מהמדינה, זו ההיפרדות. אז בוא נפריד בין מה שאמרת לשני חלקים. הצד הזה של ההיפרדות, אני אישית לא מתחבר אליו בכלל, אני לא בעד היפרדות, אני בעד התחברות. אנחנו, העם, לא הפוליטיקאים, צריכים להתחבר מחדש, ויש הרבה יותר מחבר בינינו לבין 90% מהליכודניקים, ובין רוב הכיפות הסרוגות, וגם בין חלק גדול מהחרדים, וכמובן ערבים, מאשר מה שיש בין הפוליטיקאים שהורסים לנו פה את המדינה, ולכן אני בעד התחברות ולא היפרדות. וכן, נכון, אין ספק ששלטון מקומי זה כוח נגד חשוב מאוד, שיודע לתת קונטרה וריסון לשלטון הארצי, ובהחלט אחת הסיבות שאנחנו נכנסים לדבר הזה, זה כדי למנוע הדתה בערים ליברליות, כדי למנוע סגירה של מקומות בשבת וכן הלאה וכן הלאה, כדי למנוע החדרה של כל מיני תוכניות לא דמוקרטיות, משיחיות, מיזוגניות, לתוך מערכת החינוך. אני שואל על העבודה הפרקטית. העבודה הפרקטית תהיה בלאחד רשימות על מנת שינצחו, או שיהיה משהו מעבר, להריץ רשימות, להריץ מועמדים שלכם, להכניס אנשים שלכם, כי זה משהו אחר לגמרי. חד משמעי, בוודאי. אנחנו קוראים, אנחנו כבר עושים את זה דרך אגב כמה חודשים מתחת לרדאר, אנחנו גם מעודדים אנשים טובים, ליברליים, ראויים, להתמודד בין אם זה לרשות ובין אם זה למועצה, והצלחנו גם לייצר רשימות חדשות יש מאין, ובמקומות, אנחנו בטח לא נעשה את הדוץ הזה. זאת אומרת, במקומות שיש רשימות ליברליות טובות, המטרה שלנו זה לייצר סוג של ראש חץ, כדי שירוצו מול הרשימות החרדיות, מול הרשימות של הליכוד, ויצילו את העיר מהידיים של התפיסות האלה. ובמקומות שאין, בהחלט, יש לנו כמה מיזמים, שהמטרה שלהם זה גם לייצר רשימות חדשות. אז בוא נדבר תכלס, כי כל מי שמסתכל מבחוץ יגיד, הנה, זו הכנה, נראה אתכם בבחירות הארציות, ממש באופן הזה, עם מפלגת המחאה ש... אני לא שולט במה אנשים אומרים, אנחנו... כל הזמן עם העיניים על הכדור. העיניים על הכדור זה פעם אחת לעצור את ההפיכה המשטרית, ופעם שנייה לדאוג שבכל חזית שנקראת בדרכנו, בין אם זה בחירות ללשכת עורכי הדין, ובין אם זה בחירות מקומיות, בכל חזית שנקראת בדרכנו. זה גם הזירה הכי גדולה. כדי שהמחנה הליברלי-דמוקרטי יגדיל את האחיזה שלו בציבור, וישקף את הגודל האמיתי שלו, שהוא כמו שאנחנו רואים ברוב הסקרים, בין 75% ל-80%. וזה נכון בוויקיפדיה, וזה נכון בשלטון המקומי, ונכון בהרבה מקומות. יגידו לך... ולא מעיד ולו בקצת על השלטון הארצי. עיניים על הכדור, כמו שאמרת. כרגע מפלגת המחאה מביאה 12 מנדטים, וזה הדבר הנכון, הכי עיניים על הכדור שיש. אז השאלה אם זה נשקל, האם חושבים על זה כשמדברים על המוניציפלי, גם על הארצי. שאם נגיע למצב שיהיו בחירות, מה שכרגע אין מה לדבר על זה בכלל, אבל תיאורטית, אם נגיע למצב ומפלגת מחאה, שאני דרך אגב לא חושב שזה דבר נכון, אבל מפלגת מחאה היא זו שתציל, אני בטוח שיהיו את מנהיגי המחאה שיתעלו לגודל האירוע וייכנסו גם לזירה הארצית. אבל כרגע, כמו שאמרתי, זה דיבורים באספמיה, כי אין לנו, עוד רגע אין לנו דמוקרטיה, ולא בטוח בכלל שיהיו בחירות הבאות בקצב שהמדינה הזו מדרדרת. מפה אני גם מעביר מסר לשלטון, אנחנו ננצח אתכם בענק גם בבחירות המקומיות, ואתם תחוו את אותה השפלה שחוויתם בבחירות ללשכת עורכי הדין.